ערב טוב, שלום לכם מסטדיון בלומפילד בתל אביב יפו, מחזור שמיני בליגת הבורסה לניירות ערך. מכבי תל אביב מארחת את הפועל כפר סבא במהלכו של ערב גדוש ועמוס בכדורגל מכאן ומשם. אחרת נכנס לתוך הרחבה, אבל הכדור הולך בכיוון ההפוך. עכשיו גם זה הולך יחד עם מכבי ועם ביטון. והנה מגיע כהן עם הכדור שפוגע בעמוד בסופו של דבר. גנדיל שם, פרץ שם, וזלמנוביץ' הצליח לשנות כיוון ברגע האחרון כדי למנוע הפתעות. זהו בן חיים. גיזיטו מנסה לסובב את השוער מעל השוער, אבל גם מסובב את המסגרת. אין כאן נבדל. ויש כאן שער נהדר! יופי של התקפה! ופשיץ' הולך להגיד תודה ליונתן כהן. התנועה של יונתן כהן לאורך קו שמאל, צריך ללמוד אותה בכל אימון. תראו איך הוא מקבל את הכדור, עושה תנועה, מקבל ונותן נפלא. פשיץ' מעלה את מכבי ל-1-0. טל בן חיים, יונתן כהן, חושב על מסירה ומבשל עוד אחד. 2-0 של ביטון, שני בישולים של יונתן כהן, ומכבי תל אביב עם 2-0. והנה השלישי של מכבי תל אביב. ומי עושה את זה הפעם? בכבודו בעצמו, יונתן כהן. שני פישולים ושער אחד. במכבי תל אביב ב-3-0 קליל על הקבוצה שאימה להפתיע אותה כפי שעשתה נגד מכבי חיפה. יונתן כהן, ביטון, בן חיים, והכדור לא נכנס. פלטמן רוצה את הכדור, אז הולך פנימה לשכטר. תנועה שכטר עם צהוב ועם אדום. לא מאמין. עכשיו הוא ממש נכנס לסטטיסטיקה. כרטיס אדום לשכטר. אנחנו רואים את הצהוב השני, אנחנו, אתה יודע, הצהוב הראשון לתפיסה. פה איזה גלישה עם שתי רגליים, שמע, זה אפילו יכול להיות אדום ישיר. אבל כל זה נגמר עכשיו עם השריקה של בר נתן, שמסמלת ניצחון ליגה שלישי רצוף למכבי תל אביב, שתצא במצב רוח טוב מאוד למשחק בקרבאך ביום חמישי.